לחברים כאן יואל, ותנו סאב, תנו לייק, תנו בפעמות, ועוקב, ותגובה למטה. היום אני הולך לטיפול שיניים. זהו, אנחנו כבר מתארגנים. אני אסבר לכם למה אני הולך לרופא שיניים. כי אני אראה לכם. נכון כאן בתוננת לשן? אז היא לא נופלת, היא הייתה אמורה ליפול. אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל יש לה, השן שלי היא גדלה עקום, אז אתם יודעים למה השן הזאת? שמתנדנת לי, היא לא נופלת, היא הייתה אמורה ליפול בזמן, כי השן הזאת, היא לא דוחפת אותה, אז היום יקרו לי את השן, ויאללה אנחנו יוצאים ואנחנו ביי. אנחנו היום יוצאים. את השיניים אני לא מכיר. הנה לי. איך להשתתף לי כדי שאת השיניים. הנה, אתה יוצאים? דקה. דקה. אבל מי שלא רוצה להצטלם בה... אני מחכה לאבא שלי, כי אם אני עוד ילד, אני בן 6.5, ואני עדיין שבסרף. הולכים? יאללה, הולכים?